טוב, זהירות, יש עוד חבר'ה? עוד שניים, סטאס, יש עוד שניים. כן, תיזהר. בוקר טוב, ביי קייל. כן, צריך להיות עוד אחד, כן. בוקר טוב, עוד ארבעה או שלושה לדעתי. שלושה. עוד שניים, כן. איזה יופי, וזה און טייפ, איזה יופי, כל הכבוד סטאסינקה, תנועות גוף של פג. ממש מזכיר היורד ליגור. כן, זה האופנוען היה פה. איזה מהר יורדים את זה. וואו.